אולפן מקטסטור, חזרתם אלינו אחרי הפסקת הפרסומות הזאת, איתנו על הספה כמובן. הזאת? איזה? מי איתנו על הספה? אדר. אני לא יודע מה קורה לאדר, אדר מסכנה, אין מה לעשות. היא לא הגיעה לדיקה היום. קודם כל, אלה, מה שלומך? איך אתה מרגיש? לא, לא, טוב, מה אנחנו איך אנחנו מתנהגים רגיל שעל הספה יושב אליעד מלכי! כן, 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 בוא נחבק. זה קשה, אנשים חושבים כיף כזה, לא, להוציא אנרגיה, זה קשה. אדר, אז טוב, אז ראינו אותך מבצע את סקסי טיים? נכון, בקליפ. בקליפ. מי ביים את הקליפ של גיא? אני ביים את הקליפ. מילים ולחן של השיר? גם שלי. עיבוד? גם שלי. הכל אתה? כן, רק עיבוד מוזיקלי שלי. מה? מי? סמיון ברקוביץ'. סמיון ברקוביץ'. תגיד, למה אתה עם משקפי שמש? הרי שערה היום. כן, אבל התחלתי, לא יודע, לאור. עושים משקפי שמש מהקליפ. אז תשים. כן, זה קליפ מאוד מאוד פרובוקטיבי, אתה בהחלט... כן, אמרתי שאז אני רוצה לעשות המשך למאמסון. בשביל יש בו מים על הדבר הזה, חצי שעה... לא, דווקא קיבלנו הכל מהבית מלון. כן? למה בואו נקליט בבית מלון, דווקא היום קבוצה של אנשים מאוד נחמדה. יפה. תגיד, זכית בתור זמר השנה של התוכנית הקומית, חותרים למגע. נכון. בגלי צה"ל של טייכר, זה הרחוב בתוכנית אדירה. נכון. איך אתה מרגיש לזכות בדבר הזה? בהתחלה האמת, הייתה להם תוכנית זום לפני שבוע, שם ישבנו את הסקסי טיים בבית היוצר בתל אביב. הם בעצמם אמרו שבהתחלה הם חשבו שזו בדיחה, ולאט לאט מפעם לפעם הם הבינו שזו בדיחה ממש טובה. הבינו שיש פה משהו אחר. והדבר הכי חזק שהיה אצלהם בסוף התוכנית, שהם נתנו לקהל שלהם לקרוא קאבר שאני אעשה. כן. שאני אבצע ב... איזה קאבר ביצעת? משחק של דמעות, של נחמת הטרקטור. שזה שיר שבכלל, בכלל, אני לא בא מהאזור ולא בא מהכיוון של השיר הזה. אבל מאופרה. כן. ואז עליתי על הבמה עם הפסנתר כנף שהיה שם, והקהל היה עמום שאני גם יכול לבצע שירים נורמליים. זה הכל רק משחק של... תני לו רגשי קטע. תני לו רוצה שתשמע אותו שם קטע. עזוב אותך בלי קטע, תן לו לשיר קטע שם את זה באקוסטי. השיר? השיר. השיר. מה, עשית קאבר? מה, עשיתי קאבר, כן. לא, תשאיר! בוא נשאיר אותך בבית שלך, בבית האופרה. פעם קודמת שהיית פה, נכון. עשית לנו קצת אופרה, ואנחנו נורא נהנינו, ואפשר קצת אימא, פליז? האמת שיצאתי מפה, חשבתי לעשות משהו אחר בכלל, ועכשיו נחזרתי. מה באת? עזוב אותך, נהדר, עזוב אותך, נהדר, מפיר, מה באת? רגע, הדר רצתה. אני בעד לעשות לו שעד האומר. אני כבר שתדע, אני כבר חודשיים עושה את זה. יש פוניקולר. בבקשה. לסטי, וימות ים סולה. לסטי, וימות ים סולה. פוניקולר. וימות ים סולה. פוניקולר. רציתי לעשות את הפעם שעברה ונזכרתי אחר כשיצאתי. כן, זה לא יופי, לא, תנו לו כפיים עולך. אני עדיין לא יודע, רק כתבתי את השיר, ורק אחרי שאני מפליט אני בוחר לו את השם, כל מה שכתבתי. כן, ועכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני חושב שאתה הולך לבצע את זה. עכשיו, אחרי שזכית בחותרים למגע, ואחרי שקיבלת חשיפה, הייתי גם אומרי, חיון נתן לך במה, וגם מאקו וגם זה. איך בעצם מגיעים למצב שמי משהו שאתה עשית לעצמך, משהו שהוא יותר אישי, יותר כדי להביע את עצמך במוזיקה ובשירה ובמה שאתה אוהב לעשות, ומגיע למצב שזה מגיע לקהל יותר רחב ולאוזן יותר... בוא נגיד שבעצם ההוכחה הכי גדולה הייתה כשסקסית אני יצא, כי כמות הצפיות הייתה אדירה. איך נגיד את זה מבחינה נפשית? כמות השיתופים גם הייתה אדירה באותה עם מישהו יצא. יצא רק לפני כמה ימים, זה ממש מוזר לי שכבר... יש לך כבר למעלה 20,000 צפיות, אתה יודע. כן, 25, 6, 3, 4 ימים, וזה עולה בטירוף, ואנשים מעבירים. ועכשיו, לפני שבאתי לתוכנית, ישבתי בזה שומע ככה, וכל המלצרים באו להצטלם איתי, זה היה מבחינתי שוק. ובאו ושרו איתי. ואיפה התארגנת את הפעם הראשונה? אני מודה. בקטע טוב, התארגנת פעם ראשונה, אתה יודע שזה הוריד אותך. אבל חלק מהזה. תסתכל בבקשה.
בבקשה למצלמה ותגיד... עכשיו אתה נשאר... זה קטע טוב גילו אותי בקטע טוב. לא, בחותרים למגע גילו אותי. אהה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 
ממש, באמת איזה יופי, משהו, משהו, משהו. באמת, תראות את האולפן, וזה היה שקר, הולפשת את זה מפיברלס. אז לא היה כאן. איך ההרגשה לבצע אותו? פעם ראשונה שאני מבצע אותו? פעם ראשונה, כן. כי ברגע זה לא... אתה יכול להגיד למצלמה שזה פעם ראשונה? כן. זו פעם ראשונה שאני שואל את השיר הזה פה. איזה שיר? סקסי טייפ. או, בבקשה. סקסי טייפ. תגיד, גם עידו צופה בתוכנית בקטע טוב. גם אני אליעד מלכי צופה בתוכנית בקטע טוב. עכשיו תגיד, גם אני אליעד מלכי יוצא לפרסומות בקטע טוב. גם אני אליעד מלכי יוצא לפרסומות בקטע טוב. יאהה! משהו, משהו, משהו.